כל מה שיהיה לנו בכל עם הנושא. המתמדמת. המנדמת. מדוע ולמה אתה מסריד אנשים? אני מתעד. בשביל מי? בשביל עצמי. אני אסתרה על המדיון. אתה מריח את זה? אתה מריח את זה? אני מריח משהו. זה בטח מרק דם באווזים. ברווזים. בזובים. יאללה, יש לך משהו להגיד את זה בעצמה? אם של שורת השפילה שהם עושים ככה כל היום. סבבה, לא הבנתי מה אמרת. עכשיו אנחנו מחכים למזון. פנורמה. אתה יודע, זה לא מגיע המצב הזה, אם היו מרשים לי פשוט לקנות פיצה עם הכסף שאמרו לי להביא. מה אתה חושב על הפיצה? מה? מה אתה חושב על הפיצה? איזו. ציפיתי לחרה. אני אומר לך. למה, זה טעים. זיו, למה עשית את זה? הוא יהודי. אתה יהודי? איך לבאזוב? קדימה, הולכים. נדב, יש לך משהו לבנות, שרי? הכל. הכל? בחופש הגדול? כן, אנחנו ב... איך, איפה אנחנו? איך קוראים למקום שלנו? אנחנו באיי הפסחה. מידנק. אנחנו באיי הפסחה. הראש. נכון. הנה הראש, תראו, הנה הפסל. ובר, למה ככה? לא יודעת. למה? לא יודע. הם לא שייכים לפה, נכון? שחר אומר ש... לפולנים אין זכות להיות פה. אוקיי, הלכנו לאיבוד. הולכים להשמדה, אה? כל כך הרבה פיפי יצא מבופה. כמה היה להם מתגבר. אכפת לנו, אה? אה? אני מתרגיש לך עוד להם. שלום. נדב, מי הזיז את הגבינה שלי? זיו. זיו, אתה עשית את זה? מה? הזזת את הגבינה שלי. לא. אז מי עשה את זה? מה, זה לא תשובה? אנחנו אוכלים בוץ. תראה, מאכלים אותנו בוץ מהרצפה. נאכל לנו, אוכל לנו. זה בוץ. עומר, תראה, אוכלים קאקי ושותים פיפי. יאללה. שולט רשת את היד. ככה נראים פה גרומים. עם הגרזן, דאש. דאש, דאש. בית משוגעים. בית משוגעים. בית סוחי. נדב, איך זה להיות בבית משוגעים? בית סוחי. מה? מה אתה מספר אותי עוד בינתיים? מה אכפת לי? טוב. מיד, אתה יודע במקרה מה זה סקי בפולנית? זה שאתה מחליק על שלג. לא, מיד פוזגנסקי, אז יש היום פולנית שנקראת פוזגן. זה קשור? אני לא יודע. איך זה להיות בתוך קרון רכבת של השואה? זה כן. יש על יד החלון. כל האנשים חוסים את העונה. מילולית. אני. פתאום הרכבת מתחילה לזוז. כמה נדחקו כאן בכלל? אופק, אתה נהנה? לא! אני בוכה מבפנים. מה
עשה עמנו צדקה וחסד והושיענו אמן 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 בעזרת ברוח הקודש לא יאה ולא נאה לא יאה ולא נאה בעזרת אללה בעזרת זהוס בעזרת אללה יש מסוד חכים אל כפיר מה אכפת לנו, אה? אכפת לנו, קום, יא איך זה חשבת שזה חלווה בדיוק? כי זה נראה מרחוק, קצת כמו חלווה. נראה כמו פתית. נלמד, מה יש לך להגיד בתור ילדה מיולדת? 1 באפריל. קוריאה. אמור דבר מה? דבר מה? מה הדבר? עוד יגיע זמנך ילד, עוד יגיע זמנך ריבלינקה יום אחרון בפולין מה אתה חושב? אני רוצה הביתה גם אני לפחות יש KFC הוא פחות טעים אתמול